ברוכים הבאים לכולם, אנחנו שמחים לארח אתכם בפורום המנהלים שלנו שאנחנו מקיימים מעת לעת בקריה האקדמית בפקולטה למינהל עסקים. היום אנחנו מארחים שלושה אורחים חשובים, מעניינים, מרתקים, רובם גם ירצו אצלנו בעבר. נתחיל ברמי לוי שעשה מהפכה בתחום השיווק בישראל, וגם, אם אינני טועה, זכה גם לכמה פרסים לאורך השנים האחרונות. בכל מקרה, חולל מהפכה שעליה דיברנו בעבר, והיום ננסה לגעת בנקודות שלא נגענו בשיחות קודמות. אבי כץ, אבי נבחר לאיש השיווק של חודש אוקטובר 2013, ולאחרונה הודיע שהוא יפתח 50 סניפים עד סוף שנת 2014. את מיכאל נדמה לי שלא צריך להציג בכלל. חוללת מהפכה בשוק הסלולר בשנתיים האחרונות, שכולנו מרגישים את זה בכיס. כמובן לא נשכח את משה כחלון שיזם את הכל. מיכאל השיק את הפעילות שלו בשנת 2012. היה לו ניסיון עשיר מאוד של הפעילות הזו בחול, באירופה. והוא חרט על דגלו את סמלי הפשטות והשקיפות שפעם פרטנר חרטה על דגלה. אבל כנראה איפשהו בדרך שכחה או התעמם קצת. אנחנו נקיים היום שיחה במתכונת של רב שיח, וניתן גם לכם לשאול שאלות, אבל כדי שנספיק לגעת במספיק נושאים, אני אבקש מכם, אני רוצה להפנות לכולם שאלות זהות, ולכל אחד לתת שתי דקות לתשובות ענייניות, קצרות, כדי שנוכל להספיק גם לדבר עם האורחים שלנו. והשאלה הראשונה שרציתי לשאול אתכם, ישראל נמצאת במצב כלכלי מאוד מורכב. מצד אחד יש צמיחה מסוימת, לא מאוד גבוהה, אבל יש צמיחה מסוימת. מצד שני, רמות אי השוויון ורמות העוני במדינה מאוד מאוד גבוהות, למעשה הכי גבוהות במערב. לא רק הכי גבוהות במערב, בפערים אדירים אפילו מזאת שבאה אחרינו. ורבים משייכים חלק ניכר מהעוני הזה לרמות אי התחרותיות שיש במשק. סקרים בינלאומיים מראים שאנחנו אחד המשקים הכי לא תחרותיים במערב, אולי למעשה אפילו הכי לא תחרותי, ומהצד השני עם חולשה רגולטורית מאוד מאוד גדולה בתחום ההגבלים העסקיים. הייתי אומר אפילו אפסות רגולטורית שלא מאפשרת לעסקים קטנים לפרוץ, לא מאפשרת לעסקים קטנים ובינוניים חדשים להיכנס, או לפחות מקשה עליהם מאוד, ואתם כעסקים יחסית חדשים, דוגמאות מאוד חריגות. למעשה כאשר רצינו למצוא, כאשר חשבנו על הפאנל הזה שמתמקד בנושא התחרותיות ובתחרותיות של חברות קטנות שרוצות להיות גדולות אל מול הגוליאטים המקומיים, מאוד התקשינו למצוא גורמים שעשו את זה, שהצליחו להקים משהו חדש מאפס, להיכנס ולהצליח. והשאלה הראשונה שרציתי לשאול אתכם זה, מהם הצעדים והטקטיקות שנקטו נגדכם החברות המובילות בענף? האם הן מפחדות מכם? האם יש להם סיבה לפחד? מיכאל, נתחיל בך ברשותך. בוקר טוב לכולם, תודה רבה שבאתם. לא דמיינתי שתהיו כל כך הרבה. בשביל לענות על השאלה, אם הם מפחדים, לא, הם לא מפחדים, כי יש להם המון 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 ביטחון עצמי, שמדינת ישראל זה הגינה הפרטית שלהם, שבסוף זה לא המדינה שלנו ושל כולם ושל התושבים, אבל של כמה טייקונים. הם חושבים שהשוק הפתוח והשוק האמיתי הוא בחול, מנסים להרוויח במקסימום פה, אז לא, הם לא מפחדים. אז מה היו הטקטיקות של החברות הוותיקות? וממשיך. קודם כל זה להסביר שאנחנו לא קיימים. זאת אומרת, להגיד, חבר'ה, אין תחרות. מה זה גולן טלקום? אין שירות אנושי. לא נכון. וראינו את התוכנית חיסכון בערוץ 2 או בוויינט, יש לנו זמן המתנה יותר קצר מהם ואיכות של שירות יותר טוב מהם. כאילו אומרים, אין אנטנות, זה לא נכון, יש לנו אנטנות. אין כיסוי, זה לא נכון שאין אנטנות, יש כיסוי אצל ה-national roaming של החברות הסלולריות האחרות. נפשוט רגל, כמה זמן שמעתי את זה? אז צריך לעשות
ממש שיעורי בית קטן בשביל לראות שאחד מהבעלים שלנו זה גזאביה ניאל, היזם הצרפתי הכי מוצלח, והוא שווה 10 מיליארד יורו. ועד עכשיו לא ראיתי אף ביזנס שלו שפשט רגל. הכל אפשרי, אני אומר, צריך להיות מאוד שמרני. אז ממש כל הטקטיקה הייתה עד עכשיו להגיד שאנחנו לא קיימים, שאין תחרות אמיתי, שלזה לא יחזיק מאמץ. כל פעם שאנחנו עושים פעולה חדשה זה להגיד להגיב עם הרבה ציניות. זה הטקטיקה המרכזית. עכשיו, ובזכות המצטרפים ואנשים, צריך להבין שלהצטרף לגולן טלקום זה לא רק להוזיל מחיר בסים קארד החודשי, זה ממש לעשות מאמץ אידיאולוגי וחברתי ולהגיד, כן, נמאס לי עם החברות הגדולות, נמאס לי עם הטייקונים, אני רוצה לתת צ'אנס ליזמים אחרים ולסוג של יזמות אחרת, ואני מניח שנחזור על זה. אז הם ממשיכים מהציניות, אבל רואים דרך אגב קצת שינוי בשמועות. עכשיו אומרים, אוטוטו והם ימכרו את החברה. אז זה כבר עסק, זאת אומרת שיש כבר חברה ומתחיל להיות בכיוון הנכון, אבל זה אותה ציניות להגיד שאנחנו לא פה לעולם ועד, ואנחנו לא פה בשביל לשנות את הדברים בדבר הארוך. אז אני יכול לאשר שאנחנו פה לזמן הארוך, שאנחנו איכותים, שאנחנו נמשיך להרחיב את התחרות. רמי, אתה כבר אפשר להגיד עסק גדול, אבל בכל זאת, לפני שנים ספורות היית עסק קטן. בוא תנסה לשחזר לנו ברשותך מהם הצעדים שנקטו החברות הגדולות כדי להתמודד איתך, האם הם פחדו, האם הם פחדים היום, האם יש להם סיבה לפחד? הצעד הכי חשוב שנעשה בסופו של דבר, שהובלתי דרך והם הולכים אחריי. מה יותר יפה מזה בסופו של דבר? הובלתי דרך במדינת ישראל שאפשר באמת למכור הרבה ולהרוויח קצת, וברגע שאתה מוכר הרבה ומרוויח קצת, אתה מאפשר גם להרבה אנשים לקנות גם אלה שאין להם הרבה כסף. ואת הדרך הזאת שהובלתי במדינת ישראל, אנחנו רואים את זה. וכל מי שפחד, אנחנו אומרים לו, אל תפחד, לך בדרך שלנו, כי הדרך שלנו היא הדרך הכי נכונה. שים לב, אתה מצביע פה על דרך שונה ממה שמיכאל אמר. מיכאל אמר, התעלמות. אתה תעשה מה שאתה מבין, אנחנו מתעלמים ומנסים לגרום לציבור להתעלם ממך. אתה בא ואומר דבר אחר, אצלך בענף, אולי הם הבינו מוקדם יחסית שכדאי להם לעשות פולו-אפ? לא, אני אגיד לך, אני בסופו של דבר לא יכול לשרת את כל עם ישראל. ואני רוצה שכל עם ישראל ייהנה. ושיעתיקו ממה שאני עושה, ומה שהדרך שאני מוביל אותה, היא דרך נכונה. ואם הם עושים אותה, זה חלק מהניצחון. זה לא רק שאני בסופו של דבר אבוא ואגיד, אני מספר אחד וזה, אני לא יכול לשרת את כל עם ישראל. אני צריך אותם שיעזרו לי לשרת את האזרחים, את התושבים, שיהיה טוב לכולם. וזאת הדרך שאני מוביל, וזה מה שהובלתי. ומה גרם להם אבל בענף הזה דווקא לצעוד בעקבות מתחרה חדש? כי הם הבינו דבר אחד. קודם כל, הם הבינו שהצרכן נהיה יותר חכם. זה אחד. דבר שני, הם הבינו שקם להם מתחרה, ושהמתחרה קם, בהתחלה הם זלזלו, נכון, בהתחלה הם זלזלו, לא התייחסו, כל עוד שזה היה רק בירושלים. כשיצאנו מחוץ לירושלים, הם הבינו שאותו אסטרטגיה שיש לי בירושלים, ששם הם אמרו לא נורא, שם שישאר בתלפיות, בשוק מחנה יהודה ששם התחלתי, אחרי זה שעברתי לתלפיות, אמרו כל עוד שזה, בוא נגיד, מקום קטן, אז זה גם אחוז קטן, זה לא נורא. ברגע שהם ראו שאני יוצא מחוץ לעיר, התחלתי לפתוח חנויות מחוץ לירושלים, אז הם הבינו שהדרך שלי זאת הדרך, אתה רואה, הם מנסים לחכות אותה, אבל זה בסדר גמור, אני אוהב את זה. אבי, אותה שאלה, אבל ברשותך חידוד קטן. אחד הסיפורים המעניינים שראינו לאחרונה היה תחקיר, אני לא יודע אם לשים מרכאות, לא לשים מרכאות, של כריכים טריים במסווה של כביכול כריכים בני יומיים. ונשאלת השאלה, האם זה אחד הצעדים שנקטו נגדך, או שמה זה באמת אחד הכלים שאתה משתמש כדי להתחרות? אני אתחיל מהסוף. לא התכוננתי להתייחס לזה, אבל אני רק אומר. אנחנו מוכרים 700-800 כריכים ביום. אין במחנות שאנחנו מחזיקים מקום להחזיק 700-800 כריכים ביום, אז אנחנו מקבלים פעמיים ביום, כל פעם 400-500. כריך שמגיע ב-7 בערב, אתה לא יכול למכור ב-5 בבוקר, כריך שקיבלת אותו ב-4 בבוקר. המפעל מספק לך כריך ב-9. מי שראה את התחקיר זה אפילו חבל להתייחס. בין הקריינות של הכתבת למה שנאמר בתחקיר עצמו, מי שראה את הסרט, 1,800 טוקבקים,
בעדנו ראו את ההבדל ונתנו את הטוקבק שלהם. אני אומר לך, לא ערוץ 10 עשה את התחקיר. לערוץ 10 לא מאמין שהיה תקציב לשים אנשים, אין להם תקציב לאכול בבוקר, לא היה להם תקציב לשים אנשים אצלי בחנות. שלח להם סנדוויצ'ים. אה? שלח להם סנדוויצ'ים. אני רוצה לגעת במשהו הרבה יותר גדול, אתה נגעת. אפילו 5 שקלים אין להם כסף לקנות, אל תגזים. לא, לא אמרתי, אמרתי אין להם כסף לשים תחקירנים. אני אומר לך שמישהו עשה את התחקיר, אנחנו מכירים את זה כולנו, מישהו עשה את התחקיר, המתחרה עשה את התחקיר, נתן להם אותו, לכן הדמויות היו מטושטשות, וראו שהשאלה שנשאלה והתשובה של העובדת ובעריכה, אני יכול עכשיו לקחת את השיחה שלנו עכשיו, לערוך את זה בבית ולהוציא אותך כזה לא חכם שאתה לא תדמיין, גנב, רוצח ושודד. לא קשה. תנסה אותי. לא, את אף אחד זה לא קשה. לערוך סרט זה הדבר הכי קל שיש, אבל בוא נחזור רגע למה שאתה אמרת. האם זו טקטיקה לגיטימית? בוא נניח שזה המקרה. שמתחרה כשאתה מארגן תחקיר. ירון. למה שערוץ 10 יסכימו? אני לא, בוא נפריד רגע. ערוץ 10 הוא ערוץ 10, תמיד לו תחקיר ומשדר אותו. אני לא נכנס. האם לגיטימי מצד המתחרים? כשאתה תתחרה על האוכל של הילדים שלך, על הפרנסה של הילדים שלך, על ההשקעות שהשקעת על חשבון ששיבטת את החיים שלך, גם אתה תיקח, תשתמש בכל האמצעים. אני מבין אותם. אני אתגונן, אנחנו לא פוחדים. אני רוצה לגעת במשהו הרבה יותר חמור, מה שאתה נגעת בשני דברים חמורים. שאלת שתי שאלות. השאלה השנייה היא דווקא, למה מעטים? חיפשתם 6 אנשים, מצאתם 3. והשאלה הראשונה, הלמעלה, היא יותר קשה, מה שאתה אמרת, זה משהו הוא אמר וזה צודק. השאלה היא, האם באמת אנחנו קובעים, האם באמת, אני אספר לך סיפור שהוא עוצר נשימה. עוצר נשימה. אני נהייתי, באתי לבני גאון בשנת 2002, אמרתי לו, בני, אני רוצה להיות שותף שלך. הוא אמר לי, למה? אמרתי, אני לא צריך אותך. אמרתי, מדינת ישראל, הגעתי בשנת 2001, הגעתי עם הסקנה שמדינת ישראל שייכת ל5,000 אנשים, אפילו לא את סטדיון. הם קובעים באיזה נייר טואלט הם השתמשו, הם קובעו באיזה טלפון השתמשו, הם יגורו, איזה דירות הם יגורו, מי יבנה את הדירות, מי יבנה במח... הם קובעים הכל, הם לא קובעים טלוויזיה, תקשורת. כל האנשים שקובעים לכל אלה מה לחשוב זה פחות מ-500 איש. 5,000 איש גם קובעים הכל. באתי בני גאון, שאל אותי, למה אתה רוצה להיות שותף שלי? אמרתי, אני רוצה לשבור את תקרת הזכוכית. אתם 20 קבוצות שמנהלות את המדינה, אני רוצה להיכנס אליכם. נהיה שותף שלי. בשנת 2002, הייתי כפר הששועים, התחלקה עוגת הצעצועים, סקר של BDI, או מי שהיה אז הוציא את עוגת הצעצועים. ב-2001 היה 4% שילב, 3% משביר, 57% אחרים. ב-2002 נהייתי שותף של בני גאון, לא קרה כלום. נהייתי 24% בעוגה. תוך שנה נהייתי מאחרים, מאחד שהוא בתוך האחרים, ל-24% בעוגה. מדינת ישראל לא שייכת לאנשים האלה. מדינת ישראל שייכת לקבוצת אנשים ששומרים אחד השני, מגינים אחד השני, אומרים לכולם מה לחשוב, איך לעשות ומה לאכול. למה אנחנו מעטים? אני אסביר לך למה אנחנו מעטים. אדם כמוני, שהיה לו 252 חנויות משבע רשתות, 50 מתוכם מעל 500 מטר, 150 מתוכם מעל 200 מטר, עומדים ומסבירים לי כל היום שאני טועה בחשבון ואני לא יודע חשבון. מה אני טועה בחשבון? אני לא יודע כמה עולה חנות, אני לא יודע כמה עולה עובדים, אני לא יודע כמה עולה לי המוצרים. כל מה שלא ידענו, אם ניקור 700 פריטים ואז נהיה באפס, 1,500 פריט ואז נרוויח יפה, או 2,000 פריטים שאז נעשה מלא כסף. שיגרגו כולם, אנחנו מוכרים מעל 3,000 פריטים ביום. אז מסבירים לנו בשידור חי שאי אפשר למכור 3,000 פריטים ביום. עכשיו לך תשכנע שאין לך אחות. אתה מגיע למצב שגם איש כמוני שמחר 800 מיליון שקל בשנת 2008 במדינה הזאת, שאני ורמי לא חברים יום או יומיים, אנחנו שנינו אאוטסיידרים כבר 15 שנה, נהיינו חברים במסגרת היותנו שנינו אאוטסיידרים, נכון? רמי, כל פעם היינו יושבים ועושים מלחמות ואיך משתפים פעולה ומה עושים, אתה כבר מתעורר בבוקר ואומר, רגע, אולי הם צודקים, אולי הם לא יודעים, אתה חושב שרמי לא שואל את עצמו, אומר, רגע, הם אומרים שאי אפשר למכור כזה בזול, ואני מוכר בזול, אז אולי המזנים טועים, אז הוא רץ לרואה חשבון שאומר, תבדוק עוד פעם, אנחנו לא טועים, אנחנו לא טועים. תאמין, אני לא רץ, בזה אתה טועה, אבי, תחיל לך, אני לא רץ. מה שאני מנסה להגיד לך, שכמו שאמר, מקודם, הביטחון שאומרים לך, אתה טועה, הביטחון שמונים בעדך, הם חושבים שהם לוקחים את רני רב, ורני רב יעשה מסיבת עיתונים סגורה, ויפתח את העוגות שלנו, לא יפתח את העוגות, זה פקקתי, לא פקקתי, זינת, הם כל כך בטוחים בדרך שלהם, בניצחון שלהם, שהם שולטים על הארץ הזאת, שסרי שאני משתק עם איזשהו, אבל אתה היית במקום אחר שראית כמה אמרו לך. לא, זה כיף לי שמישהו יותר קיצוני ממני. כמה אמרו לך, אתה לא יודע מה שאתה מדבר, ואתה מדבר שטויות, ואתה עזוי, ואתה כמעט השפזו אותך. עברת את זה.
וזה המצב, לכן אנחנו מעטים. אתה יודע כמה כוח רצון? אבל זו סיבה לחשוב שהם מפחדים. הם מגינים על הטריטוריה שלהם, כמו שאמא מגינה על הבן שלה, כמו שבאדם מגן על הפרנסה שלו, כמו שאדם לאדם חי נוח, אדם חי טוב, הוא מגן. אתה יודע מה הרצל אמר בשפתו האוסטרית? הוא אמר לפני השואה שלא יהיה מדינת ישראל, כי כל זמן שליהודי יש פרנסה ויש לו טריטוריה והוא רוצה לשמור על זה, הוא לא יעשה שום שינוי. הם לא רוצים שינוי, יש להם פרנסה, יש להם טריטוריה, למה שיעשו שינוי?